נציב יום להצלחת משפחת יעקובוב ולעילוי נשמת יוסף בן מרוסיה, מנוחתו עדן, אמן. אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום, חלק פז. באחד מימי הפורים, הבן של הרב פינקוס התבשם כמצוות היום, בטוב ליבו ביין התקשר לאביו לדרוש בשלומו ולהתברך מפיו. במהלך השיחה הציע לו אביו, בקש ממני בקשה אחת ושתדל למלא אותה בכל אפשרויותיי. הבן לא הסס, מבקש אני שאבא יתפלל עליי מדי יום ביומו, שאצליח בלימוד התורה הקדושה, אתעלה ואעלה במעלות היראה ואגדל להיות תלמיד חכם. אבא הבטיח שיעתיר עבורו בתפילות במשך מחצית השנה הקרובה. הבן, שהיה בגילופין, לא זכר את המעשה הזה שהוא ביקש מאביו, ואביו הבטיחו, חזר לישיבה והמשיך לשקוד על תלמודו. בדיוק 6 חודשים לאחר מכן, בט"ו באב, קראו לו לטלפון בדחיפות. מעבר לקו, אביו, ששהה באותה תקופה בדרום אפריקה לצורך קירוב רחוקי. היום מסתיימת מחצית השנה בה התחייבתי להתיר עבורך במיוחד בתפילותיי. התקן אותו האבא. ורק אז התברר לבן הנדהם שבמשך מחצית השנה האחרונה אביו השקיע כוחות כבירים בתפילה למענו. מעתה המשיך להתפלל עבורך כרגיל, ולכן מהיום עליך להתאמץ יותר בכוחותיך שלך. עכשיו רק הבחין הבן מה הייתה סיעתא דשמיא הגדולה שהייתה לו בחצי השנה האחרונה. הגאון הרב שך זכר צדיק ברכה מפליג מאוד בשבח ומעלת תפילת הורים על בניהם, ומייחס לזה את ההצלחות של הבנים בתורה ובירת שמיים וגם בישועות גשמיות. אחד ממקורביו סיפר על אברך שסבל במשך תקופה ארוכה ממיחושים שונים ומשונים, ואחרי בדיקות מקיפות התברר שהמקור לזה בעיה בלב. משהו מסובך שמצריך ניתוח. את הניתוח יש לבצע בחוץ לארץ, וכך סבר הרב שך ששם הסיכויים יותר גדולים. בצער רב התכונן האברך לנסיעה ממושכת מעבר לים. כשהוא חושש מפני העתיד, מי יודע אם יחזור משם, אם יזכה לראות שוב את אשתו ואת ילדיו. היו לו הורים קשישים. הבריאות שלהם הייתה מעורערת, והוא חשש לספר להם על דבר המחלה שיש לו, ועל הנסיעה הקשה שיש לפניו. פחד פן תזיק הבשורה להורים שלו. שיתף את הרב החזון איש בלבטים ואמר לו שהוא החליט לא לספר להם, אבל דעתו של החזון איש הייתה נחרצת כן לספר. תגיד להם את האמת, אל תעלים מהם את דבר מחלתך. אתה לא חייב לפרט את כל הפרטים, אתה יכול להמעיט מעט בחומרת המצב,
אבל עליך לספר את מה שיש לך בעל סכנת החיים שבה אתה נתון. מדוע? שאל האברך. איזה תועלת עצמה שאני אבשר להם בשורה קשה? הם לא יכולים לסייע לי במאובה. שום תועלת לא תצמח שאטריד את מנוחתם. הסביר לו החזון איש, חשוב עד מאוד לספר להם, וזאת על מנת שיתפללו עליך ויעתירו עבורך. נכון שבפועל הם לא יכולים לסייע במאומה, אבל תפילה של אבא ודמעות של אמא יש להם כוח גדול ורב בשמיים. על התפילות והדמעות האלה אסור לך לוותר בשום אופן. ואכן כן, אין בעולם כולו תחליף לדמעות של אמא. אין כוח בעולם אשר ישווה לתחינותיו של אבא. הכוח של התפילות האלה כביר, ובכוחן לשבור מחיצות ולעניק לילדים סייעתא דשמיא. לה לא ניתן לזכות בשום פנים בדרך אחרת. סיפרנו אתמול שבא אברך ובכה אצל החזון איש. אז הוא אמר שלמה הוא סובל? בגלל שחסר תפילות של אמא שלו. אם היה לו תפילות של אמא שלו, הוא לא היה סובל ככה. סיפור שסיפר ראש ישיבה נכבד מהצאצאים של מרן החפץ חיים זכר צדיק וברכה, בדרשה שנשא בשבע ברכות. בביתי נמצא סידור תפילה ישן בלי מזוקן שקיבלתי מאמי, שהיא ביתו של החפץ חיים. בשער הספר כתוב שמה של בעלת הסידור, הלא היא אמא של החפץ חיים. הבת של החפץ חיים אחזה בסידור של סבתא, אמא של החזון, אמא של החפץ חיים. באחד הימים התבוננתי היטב בכתב היד והבחנתי שהוא נכתב על ידי ילד קטן רך בשנים. כתב יד גדול ועגלגל שהסגיר את גילו של הכותב. הבאתי את הסידור לאמא שלי ושאלתי אותה אם היא יודעת מי הוא הילד שכתב את השם של הסבתא על הסידור. כן, השיבה אמא, זה כתב יד קודשו של אבי זכר צדיק וברכה חופץ חיים בכבודו ועצמו, שכתב את שמה של אמא שלו על הסידור שלה, משום שהיא ידעה רק לקרוא אך לא לכתוב, כמו רבות מנשות ישראל הצנועות והקשרות באותה תקופה. ועל כן היא ביקשה מבנה הקטן בן שש שיכתוב את שמה בשער הספר. באותה הזדמנות אחזתי את הסידור ביד, דפדפתי בין הדפים הצהובים, פה ושם נגלו כתמים שיצרו שקערוריות בדפי הסידור, והיו אף מילים שנטשטשו מעט מהדמעות שזלגו עליהם. אמי שהבחינה במעשיי סיפרה לי מעט על היחוס והתולדות של הסידור. לא תמצא אף אדם אשר יטען כי סבתי אמא של החפץ חיים הייתה בעלת ניסים. אף אחד לא יטען זאת. אף אחד לא יטען שהייתה צדקנית מפורסמת או כיוצא בזה. אבל אני זוכרת בשלהי ימיה שהתפרסם שמו של בנה בכל רחבי העולם,
ניגשו אליה כמה ממקורביו של החפץ חיים. ושאלו את פיה במה היא זכתה לבן שיאיר את עיני העולם. אחי השיבה, אל לכם להפנות שאלה זו אליי, שכן לא זכור לה כל מעשה מיוחד אשר לזכותו יכולה היא לזקוף את גדלות בנה. הנוכחים לא הרפו והפצירו, אולי בכל זאת יש איזה מעשה קטן שאת יכולה לייחס לו חשיבות, שבגין זאת יצא לך בן כזה חפץ חיים? לא ולא, אני לא זוכרת. אבל אם אתם שואלים, אני יכולה לומר לכם דבר פשוט. לפני חתונתי, העניקה לי אמא שלי סידור תפילה, ובו מודפס גם ספר התהילים, ולאחר מכן פנתה אליי ואמרה לי כדברים האלה. ביתי היקרה, אנו מצווים לגדל את בנינו לתורה וליראת שמיים. ועל כן אני מבקשת ממך רק בקשה אחת. בכל עת שאת פנויה, קחי את סידור התפילה לידייך. תעתירי בתפילה לפני בורא עולם שתזכי לגדל את ילדייך לתורה ויראת שמיים. ואל תשכחי להזיל דמעות כמים בעת תפילתך. כה היו דבריה של אמי. זה מספרת אמא של החפץ חיים. וסיימה בתמימות. אני עשיתי כמצוותה. זכויות רבות לא היו לי. אולם זאת אוכל לומר, בכל הזדמנות התפללתי על הצלחת בני מתוך הסידור הזה. בכל פעם שנותר לי מעט זמן פנוי, אחרי סיום עבודות הבית, או שנעתי סיר תפוחי אדמה על האש והמתנתי לסיום הבישול, נטלתי את הסידור ובכיתי בדמעות שליש לקדוש ברוך הוא, שאחת בקשתי מלפניו, תפתח את העיניים לישראל כשלי, ישראל מאיר, והשכל גדל אותו לתלמיד חכם ירא שמיים. זאת סיפרה ביתו של החפץ חיים, האימא של אותו ראש ישיבה, לבן שלה, והוסיפה, שכערוריות אלו, הכתמים האלה שאתה מבחין בין דפי הסידור, נוצרו מהדמעות ששפכה אימא של החפץ חיים למען הצלחתו בתורה וביראת שמיים. את התוצאות יודעים כולם, אין איש אשר שמעו של החפץ חיים לא הגיע לאוזניו. היא מחפשת איזה משהו שעשתה במיוחד, שום דבר היא לא מוצאת. בדרך אגב מספר את הסיפור הזה, והיא לא מבינה אפילו שזה הצמיח את גדול הדור. תפילות של אמא, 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 אתם יודעים מה זה אמא. המסירות והתפילות של אמא של הגאון בעל עמודי אור, מגדולי הדורות הקודמים, בנערותה הייתה בת מצוינת, יראת שמיים, בעלת מידות טובות. היה באפשרותה להציע נדוניה מכובדת, ראויה לשמה, כי אבי היה גביר גדול בכל קנה מידה. אבל דעקה, לאותו אבא יקר היה שונא בנפש, אדם רע מעללים, שעינו צרה בהצלחתו ועסקיו, וביקש בכל הזדמנות להרע לו לצר את צעדיו. אחד התחומים שמצא הרשע קרקע פוריה להשחית היה בתחום השידוכים של הבת. בדרך הטבע ניתן היה לצפות כי טובי השותחנים ידבקו על דלתות ביתה ויציעו לה את מצויני הישיבות. בפועל לא היו כך פני הדברים. אותו שונא פנה לכל הישיבות המפורסמות והוציא שם רע על ביתו של שונאו, וגרם לכך שאפילו
לא אחד מראשי הישיבות הסכים לאפשר לאמי מבני ישיבתו להשתדך עם הבת. בתחילה סברה הנערה כי תמתין מעט עד אשר השתכחו דברי הבלע מלב השומעים, ואז תוכל למצוא חתן כערכה. אולם השנים נקפו והיא עדיין יושבת בבית אביה. בשלב מסוים הבינה הנערה כי אם אין ברצונה לסיים את חיה כרווקה זקנה, עליה להתפשר לקבל כל הצעה שתוצע לה. ואכן כשהגיע שטחן מקומי והציע לה שידוך עם השוליה של עגלון פשוט, היא קיבלה את ההצעה, אמנם בלב כבד. הכנות לחתונה, בתקופה הזאת עוברת, ללא שתהיה שמחה מיוחדת ניכרת על פניה של הכלה המיועדת. מלכתחילה היא בוודאי חפצה בחתן בן תורה שעושה ימים ולילות באוהלה של תורה. אבל מאחר והבינה כי רצתה השגחה עליונה כך, קיבלה על עצמה את הדין באהבה. אל החופה היא נכנסה כעבור תקופת מה, כשהפה שלה אינה פוסק מלמלמל תפילה, וכך היא אמרה: ריבונו של עולם, אתה היודע תעלומות מכיר בוודאי בכך שאז היה חפצי להינשא לבן תורה. יודע אתה כי נכונה הייתי לכל הקרבה, ובלבד שאוכל לזכות לעמוד כעזר לנגדו של תלמיד חכם שכל חייו עושה בין כותלי בית המדרש. אבל אתה אבא שלי לא חפצת בכך, על כן אבי מקבלת אני על עצמי את הדין באהבה. מבינה אני שכל אשר עשית לטובתי עשית, אבל אבקש רק זאת, את אותה זכות שהחמצתי אני תעניק אותה לילדים שלי. זקני בבנים תלמידי חכמים יושבים על התורה ועל העבודה, הזמן לבנות חתנים יראי שמיים ולומדי תורתך נשמע, וכך אבוא על סיפוקי. מלבד זאת אינני מבקשת מאומה. סיימה את התפילה במילים: ולעלובת נפש תושיע במהרה בימים. תפילתה של הכלה התקבלה במרומים. הקדוש ברוך הוא שמע את שבעתה והעניק לה 4 בנים, כולם מגדולי הדור. כאשר עליהם נמנה בעל עמודי אור, וכן רבי יהושע הלר, זכר צדיק וברכה, בעל מחבר ספר חוסן יהושע. לפיכך היה בעל עמודי אור מסיים תשובותיו תמיד בחותמו את שמו תוך צירוף הכינוי העלוב. כשלשואלים היה מספר את הסיפור על אודות אמו ומבהיר כי הוא מבקש להזכיר את זכותה ואת תפילתה שהייתה חותמת במשפט האמור: ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. אז מהעלובה יצא עלוב כזה, עלוב אלוף, גדול דור. 4 בנים היא זכתה. אמרה: אני לא זכיתי לבעל תלמיד חכם מה שרציתי, אז כל התפילות שלי שהתפללתי על זה יעברו לילדים שלי. עבר, אמרנו, אין תפילה שלא מתקבלת. תלוי באיזה זמן, תלוי למי, שום דבר לא הולך בחינם. כלה מעלה תשובה באה בברית אירוסין. הגיע הזמן, ביקשו עסקנים מכמה נשים צדקניות
שתבואנה להשתתף בשמחת הנישואין כדי לשמח את הכלה. אחת מהנשים שהגיעה לאולם החתונה חיפשה את הכלה לברך אותה מזל טוב, אבל זו נעלמה מן העין. מצאה אותה במטבח כשפניה זעופות, מלאות טענות כרימון. מדוע פנייך רעות ביום שמחת כלולות? ביתך הכלה מהוללה בכל התושבחות. ענתה אותה אישה קשת רוח, איך אוכל לשמוע שביתי הכלה הפנתה לי עורף, עזבה את ביתי בדרך חיי ונהפכה לבעלות תשובה גמורה? גדול מאוד צערי, כי איננה הראשונה אלא שלישית מבנותיי שעשו דרך זו ושבו בתשובה. כששמעה אישה את הדברים, תמה כיצד אירע דבר כזה שממשפחה אחת כבר שבו שלוש בנות בתשובה. לא ידעה כלה מה לענות, אבל סיפרה כי כל הקשר שבינה ובין העולם החרדים לדבר השם היה לפני כ-20 שנה שהשתתפה בסמינר לבעלי תשובה, אבל כל הדיבורים שנאמרו שם לא נקלטו במוחה ולא השפיעו עליה במומה. בתוך הדברים היא סיפרה שבסוף הסמינר נתנו לכל אחד דף כתוב, והובטח להם שסגולה גדולה להצלחה ולברכה יש בנייר הזה שכתוב בו, ומאז כל יום אף על פי שהיא לא מבינה מה שכתוב, כי תושבת חוץ היא לא מכירה את לשון הקודש, אז היא ממשיכה להגיד את הסגולה הזאת. האישה שאלה אותה, אולי נמצא הדף ברשותך? אז היא אמרה כן. הוציא אותו והתגלה הסוד. על הדף הייתה מודפסת תפילת השלה, השלה הקדוש. האישה לא ידעה מה היא אומרת, אבל היא זכתה בשלוש בנות ששבו בתשובה מהתפילה שלה. היא לא מבינה מה היא אומרת אפילו, וזה עובד. אז כשלא מבינים מה התפילה אומרת, זה עובד ככה. כשמבינים ומתכוונים, על אחת כמה וכמה. איך לא נשמע בזה? עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. ישמחו במלכותך. שומרי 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 שבת לקוראי עוד שבת, ישמחו במלכותך. שומרי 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 שבת לקוראי עוד שבת. עם מקדשי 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 שבי שבת. עם מקדשי מקדשי, מקדשי שביעי שבת. הכל יודוך, והכל ישב עושך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישב עושך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם.
הכל יודוך והכל ישם חוכה והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישם חוכה והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. אתמול אני אמרתי לכם וורט, שבוורט אמרתי לכם שמה הזכות שמצאו לשלמה המלך שבנה בית לשמך. אז מי שבונה בית, בית מקדש מעט לקדוש ברוך הוא, זה זכות לחוס על ישראל עמך, יכול לחוס על כל עם ישראל. אדם ששותף במטר בבניין, זכות שאין כדוגמתה. והיום מה אנחנו מוצאים בסליחות? עוד פעם שלמה המלך וגם דוד אביו, מה כתוב? דענה לענייה, דענה לעשיקה, דענה, דענה, דענה ליוסף, דענה למשה, דענה לארון, דענה ליהושע, דענה לעלי ברמה, דענה לשמואל במצפה, דענה לדוד ולשלמה בנו בירושלים. שמעתם? הזכות שלהם שהיו בירושלים, זה זכות, הוא עונה להם, הם בירושלים. אז אנחנו גם בונים בית המקדש מעט וגם בירושלים. אז זה, חביבי, סיוע גדול מן השמיים. הכל זה נמצא בסליחות. לא יאומן כי יסופר. אתם שומעים? פה כתוב כל פעם, איפה ענה הקדוש ברוך הוא? ליוסף בבית הסירה, למשה על ים סוף, לאהרון במחדר, לפנחס בשיטים, ליהושע בגלגל, לעלי ברמה, לשמואל במצפה, ודוד ושלמה בירושלים. איי איי איי. נו. ושמחת בימיך והיית אך שמח, ושמחת בימיך והיית אך שמח, ושמחת בימיך והיית שמח לגדול בה, ושמחת בימיך והיית שמח. שיהיה לכם שבת שלום לכל ישראל. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא בשמחה, דאורייתא גומל נפשו שעשה, דאורייתא כבד את אביך ואת אמך, דאורייתא לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, ולעשות נחת רוח לתנא הקדוש יוסף תותיו דובבות בקבר.